אליק? ג'ימי? יש לנו לילה שלם להעביר. רק קטע של הלוק. אני אוהב לאכול וזונה להתגלח. מספיק טוב. אבל אתה לא בטוח משהו, נכון? הכנתי לשאול אותך אם את תסכים לתת לי את הטלפון שלך? בקטע של? דייט? קטע של דייט? לא. ג'ימי? אתה ג'ימי, לא? כן. מכירים? וואלה. היינו ביחד פעם איזה תרגיל או משהו? או המעצבנת בגלל. ג'ימי? אליק, מה איתך? את בעיר? כן, זה שלמה המלך. וואלה. אתה עושה עכשיו משהו? ברור לך מה הולך לקרות, כן? אתה הולך להתאהב בה. לא יודע, לא נראה לי. וואו, ג'ימי. כן, זה בלתי נסבל. שמן. שמן דובון. אולי פשוט הבחורה שאני מחפש תצטרך לאהוב אותי כמו שאני, או לפחות להבין שאני שווה את זה. אני חייב להגיד לך משהו. אז תגיד. אני